תראו, בדיוק הלכתי עם אבא שלי פה בכניסה ליישוב, נכון, יש את הבית קברות, פה יש את כל האוטובוסים. נכנסנו לתוך האוטובוס הנטוש פה, ותראו מה זה, ילדים לקחו את כל הספות שלנו, שאתם זוכרים שחיפשנו? את כל הספות, ועשו פה מחנה משלהם. בואו ניקח את זה ביום ראשון או מוצ"ש. מה זה? זה שבוי. לא, אל תשבור. יש שם משהו בסוף, אביב. יש שם משהו בסוף. אמא, נראה לי זה משהו. זומבים באים! הם ממשיכים להתקרב! זומבי, מה זה? אני חייב לברוח! תתרוקו ממני!